שלום לכם. אני ממש שמחה ונרגשת לקראת צאתו של הספר החדש שלי ברומניה, בשפה הרומנית. האמת שתמיד כשיוצא לי ספר בארץ אחרת, אני מרגישה כאילו הוא נולד מחדש אל חיים חדשים, ואני מנסה לחבק אותו מרחוק ומאחלת לו שיזכה לקוראים אוהבים, ומאחלת לקוראים שימצאו בו חבר קרוב, ואולי אפילו את עצמם. בביקורים שלי אצלכם בעבר התרשמתי מאוד מהעומק והרגישות של קוראים, עיתונאים ואורחים שפגשתי, ואני מקווה ומאמינה שאתם עדיין מצליחים לשמור על כל זה בעולם שלנו שנעשה יותר ויותר שטחי. הספר פליאה מספר על מפגש גורלי בין שתי נשים ושתי תקופות, והיה גם משהו גורלי בכתיבה שלו. כתבתי אותו במשך יותר מ5 שנים, והוא הוביל אותי אל דמויות, מקומות וזמנים שלא חשבתי שאגיע אליהם אי פעם. זה ספר על בת שמנסה להכיר ולהבין את אבא שלה לאחר מותו, אולי אפילו לסלוח לו, ויש לה על מה. היא מצליחה להגיע אל האישה הראשונה שלו, הסודית, שלחמה לצידו במחתרת לפני 10 שנים, אישה קשישה, אבל חריפה וצלולה, שלא במיוחד מעוניינת לשתף איתה פעולה ולחזור אל הפרשה ההיא. כשהתחלתי לכתוב את הספר, לא ידעתי בעצמי לאן המפגש ביניהן יוביל, אבל היה לי ברור שהן חייבות להיפגש. לאט לאט מצאתי את עצמי נסחפת ביחד איתן לשרשרת אירועים שלא יכולתי לעצור, ואולי גם לא רציתי. זה ספר על אהבת נעורים עזה שלא מחזיקה מעמד, על המחיר של התמסרות לרעיונות גדולים, על אשמה שנודדת מדור לדור, על צירופי מקרים גורליים, ועל ניסיון למצוא פשר ואולי גם נחמה כשהכל מתערער תחת רגלינו. כמו בספרים הקודמים, נדמה לי שיש בו יותר שאלות מתשובות, והוא ממשיך ואולי גם מעמיק את השיחה האינטימית שאני מנהלת עם עצמי ואיתכם כבר לא מעט שנים. קפקא תיאר את הסופר כחפרפרת שחופרת לעצמה הבית באדמה. אני מאוד אוהבת את התיאור הזה, ואני מקווה שתרגישו שהבית הזה שחפרתי הוא גם הבית שלכם. תודה רבה, להתראות, תשמרו על עצמכם.